אז אתה וידאו? עצבים, תראה. אמא, את מפסידה פה קטע? איפה מצלמה? שחר מצלם אותה בביט. טעים לה? טרקטור. טעים זה לקנייה. מנוע של KLE. של KTM, של משהו. Vabbè, ti vedo ora se non vuoi, io andiamo. Andiamo e dopo, pancetta. וואלה, שחר, אם הייתי יודעת, כל אהבתי אחרי נותנת לה, תאכלי נשמה שלי. אני יודעת שלי, תאכלי. לבד, ביד. תודה. דביקי מספיק. תראי. הנה חתיכה אחרת. שנייה. שנייה. זה עבד. זה רציני. שניים, את לא יודעת מה לעשות איתם. מה זה? מה הפרצוף הזה היה? אני לא מתווכחתי. מה זה? מי זה האיש הזה? מי זה שם? הוא עושה לי פרצופים. מה? כנראה שבן אדם כן בא מהטוב. היה עכשיו פרצוף שלא רואים כל יום. נכון שחר? לולי? נראה לי. מה זה? רינה, תבדקי לה בבקשה משהו מאחורה שם. אם אין תגיד. מה זה היה?